מכין לברייטר, אוהב את המשחק הפו, אוהב את משחק הפוסט, בטח על שחקן נמוך כמו קולמן, מוציא את זה לרגלן, שלשה שלישית של אלעד, 15-2. רגלן, עוד אחת. למה לא? איזו פתיחה של הפועל אלעד. אף אחד לא שומר עליו, אז רגלן אומר, אוקיי, אמר, מה שיהיה יהיה, ויצא טוב, נקודות ראשונות לחנן קולמן. רגלן, במעבר, לא מחכה לאף אחד. שתי הזדמנויות טובות להפועל חיפה. פרייטר, רגלן, ככה עושים זאת נכון. קרפר, מוצא לשוחמן, שוחמן על קו הבסיס, מוציא לרגלן, רגלן מהפינה לשלשה, רגלן בערב פנטסטי. שולדברן, רגלן, זה הערב שלו, ובגדול.